דוקטור, תודה רבה שחזרתם אלינו. זה קרה ביום רביעי בבוקר, במהלך טקס יום הזיכרון בחיפה. אדם שהגיע להשתתף באירוע לקה בליבו והתמוטט, פרמדיק מדה, וביתו ביצעו בו החייאה, כולל מכות חשמל, והחיו אותו. וכן, הצילו את חייו, שניהם נמצאים פה איתנו, צביקה ומאיה מלכיס, בוקר טוב. בוקר טוב. במקרה היית באירוע הזה, לא משמרת שלך. אני הייתי במקרה, מאיה דווקא עוצבה שם במסגרת הבטחת אירוע. הבטחה הרפואית של האירוע. איזה טקס זה? זה טקס יום הזיכרון בבית ספר, שאנחנו נוהגים להגיע לשם כל שנה, היות והילדים שלנו לומדים שם, אז אני ואשתי... אז מתחיל הטקס, טקס רגיל, נכון? כולם. גם לא היה יום חם במיוחד, אנשים השנה לא התמוטטו כמו פעם, ומה קורה? אני איחרתי לטקס, היות וסיימתי משמרת לילה, הייתי בדרך ו... כזה בחצי ריצה נכנסתי לשטח בית הספר, בדרך ראיתי את הצוותים, חברים שלי לעבודה שמאבטחים, והתקדמתי לכיוון הקהל, באותו רגע מישהו זיהה אותי על מדים של מד"א, והתחילו לנפנף בידיים, לבוא לעזור למישהו שהתמוטט. הגעתי אליו, זה היה ממש קרוב לצוותים שלנו, אולי מרחק של 30-50 מטר, זיהיתי מיד שבן אדם מחוסר הכרה וכנראה שלקה בדום לב. מיד התחלתי בפעולות ההחייאה והזעקתי את החברים לעזרה. אז את החברים, וזה אבא שלך, ואת באה, ומה שוכב בן אדם? אז אני כעיקרון בכלל הייתי, מתי שזה קרה בקצה השני של האירוע, זה מקום נורא גדול, אז מיד ששמעתי על זה הגעתי. בזמן הזה כבר הצוותים העלו את המטופל לאמבולנס, תוך כדי פעולות החייאה. אני באתי, עזרתי במה שצריך והכל, תוך כדי גם הזמינו עוד ניידת טיפול נמרץ שתבוא לפנות את הפעולות. בעצם כל זה קורה תוך כדי הטקס? כל זה קורה תוך כדי הטקס, ממש כמה דקות. טקס נמשך ושרים כן, הטקס נמשך ואנחנו מאחורה עושים החייאה. באיזה שלב את פוגשת את אבא? אני פוגשת את אבא שהוא עושה החייאה בעצם. מה, כאילו יושב ועושה עיסוי? כן. נתנו למטופל שוק חשמלי, אחרי כמה דקות של עיסויים כבר המטופל התחיל לחזור לעצמו, להראות סימני חיים. בת כמה את? אני בת 17. בת 17 ומתנדבת כמה זמן? שנתיים ומדריכה גם. וגם מדריכה? כן. תמיד ידעת שזה מה שאת רוצה? כן. בגללו? מגיל אפס אני במדע, וכן, זה משהו שידעתי שאני תמיד רוצה לעשות, ואני גם ממש רוצה להיות פרמדיקית בצבא, זה ממש החלום שלי. היית כבר באירועים קשים? כן, היו אירועים קשים. אני מתנדבת שנתיים, הוא יצא לראות הרבה דברים. הגבר הזה, בן כמה הוא היה שהתמוטט? הגבר בשנות ה-60, 70 לדעתי, הוא פשוט מאוד. אני שאלתי את אשתו שליוותה אותו, האם קרה משהו מיוחד? האמת היא, ניסינו להעלות אותו על הקו הבוקר, אבל הוא עדיין בבית חולים, אז הוא לא יכול לדבר, אבל הוא בסדר. אבל הוא חי, בסדר, דיברנו עם אשתו. הוא חזר להכרה תוך כדי ביצוע. אחיה אחרי שוק ומספר דקות של עיסוי לב, הוא התחיל לגלות סימני חיים וחזרה להכרה. תגיד, באופן כללי, אתם שומרים על קשר עם אנשים שאתם מצילים את החיים, או שאתה בא לשם, מנתק את עצמך לגמרי, עושה את העבודה, הולך הביתה? להגיד לך את האמת, כמעט ולא יוצא. קרה מספר פעמים שניגשו אליי אנשים ואמרו, אתה טיפלת בי. כן, גם לי זה קרה. כן? עשיתי החייאה על מישהו, פינינו אותו לבית חולים. במקרה פגשתי את המשפחה שלו בבית חולים במשמרת אחרת, וסיפרו לי שהוא חי היום, והכל בסדר, ופגשתי אותו גם. איזה כיף, זה איזה סיפוק, אה? איזה סיפוק ענק. אבל אני חושבת, אני אומרת, הילדה בת 17, בגיל 15 כבר להכניס אותה לתוך החיים עצמם, לא בא לך עוד לשמור אותה בצמר גפן ולספר לה שהעולם הזה הוא עולם נפלא? אני דווקא מאוד מאוד גאה בה. כי הרצינות שלה והחתירה למטרה ממש מעריכים את זה, ואני בטוח שהיא תגיע לאן שהיא רוצה. ברור, היא יכולה ישר לפקד על הפרמדיקים בצבא. למה תתרחקו איתנו יותר מדי? לא, אנחנו, יש לנו לב רגיש, נשארו פה עד 10 לפחות. טוב, טקס המשואות, תודה שבאתם.